אין מה לעשות, יאללה, זה הזמן שלך. אולי זה אפילו יהיה יוטיוב. לא, את לא מעלה את זה. אם זה יצא יפה ואני עורכת את זה בום. את לא מעלה את זה. אם אני עורכת את זה בום. לא. אחות, את לא מעלה את זה. אולי זה יהיה מלא כסף. אחות, את לא מעלה את זה, אין. טוב, בסדר. בואי נשאיר את פרנויה. יאללה, 3, 4 ו... פרנויה זו מחלה קשה. פרנויה שדים במגירה. יש לי בדלת גם בשירותים, אני נועלת קופסה של גפרורים. שומעת שקט וזה מפחיד נורא, ישר בודקת אם זה מהשכנה. פרידה השכנה בטח בצרה לא מהססת, קוראת למשטרה. אוי ואבוי לי, שכפ"ץ לובשת, היום זה באופנה. אוי ואבוי, מתחת למיטה יש בוודאי מפלצת, מפלצת ירוקה. את מי מדברת?